כהן, אנחנו יודעים שיש לו בעיטות לא רעות, הוא מכניס את זה, ותומר כובש את ה-1-0, איזה בישול נהדר של ירדן כהן, איזו נגיחה, כלילה ואלגנטית של יואב תומר, דקה שמינית, 1-0 הפועל, רעננה, ויואב תומר, השער הראשון של העונה. שער יפהפה, שער מדהים, אתה יודע, רמה נכונה, הוא הגיע מהפינה הפוקה, הוא הפתיע את ההגנה, אחד עוד ציפה שיואב תומר יגיע לכדור, הוא הגיע ונוגח בצורה מאוד מאוד מדויקת לפינת השער הרחוקה ולג'ידה, פינה ימנית פה על דגל הקרן בשלוש הדקות הראשונות היה שש, עשר פעמים ועוד עשר פעמים, עשרים פעם פה כל הזמן מצד הזה. הנה, זה חכים, יואב תומר מעביר את הכדור אחורה מצוין, זהו ירדן כהן שבועית, לקרוב ולחפש פני רעננה לא משתחרר מהלחץ שחדר מפעילה עליה. הגבעה הזו לזיקרי, לוסיו שוב מאבד כדור, עובר עבירה על בן בנימין, הוא לא מצליח להשתלט על הכדורים לוסיו, בזמן שהעבודה של הגנת הפועל רעננה היא עבודה יעילה. ירדן כהן אנסה, קונה, זהו יאיה קונה, זה להשתחרר לביתה, עושה טוב, זה רחוק מהמסגרת, 50 מטר מהשאר, לפחות מנסה, השאיר את השאר חשוף, ורק לוסיו בגלל היכולת הירודה שלו, מחמיץ פה שאר בטוח. רוי לוי, בכדור טוב ליאיה קונה, זהו שום קלינקין. ירדן כהן. יאיה קונה, הכניס מהירות למשחק ההתקפה של הפועל רעננה. תומר ייקח אחריות בהתקפה הזו, מי יכניס כדור טוב למרכז הרחבה, אולי דסה, קונה בועט, אג'ידה שם שמליטה למכור אותו כשחקן צעיר להפועל רעננה. רועי לוי היום הבחורה בליגה עם ההגבעה הזו, וזה טוב, והכדור בידיים של אג'ידה. ומה אומר שם? הוא אומר שהכדור תראה מה זה, 4-3. זו ההזדמנות. נגמרה ההזדמנות. אגב, יוג'ין אנסה כמובן, קוגבינייה לא קשור לאירוע. ויוג'ין אנסה גם רץ עוד לצעוק על הכוון שהוא לא שרק לשער. דסה. קונה. מבקש שם. אנסה. בועץ! והצירה של ג'ידי שכועס על ההגנה שלו, שמשאירה אותו לב. אג'ידה בניין לא יכול להגיע למסירה הזו או לנגיחה הזו. חיידי קונה עזב את הכנף הימנית, עבר לשמאלית, עכשיו יוג'ין אנסה, יוג'ין אנסה עם מי מחכה לו, עם מי יכול לבעוט לשער, הולך על הגבעה, אנסה בועט, כדור טוב, זה בעמוד, איזה טיפ של יוג'ין אנסה, מזל כזה. לא מבין את זה, לא מבין אותו. אני מזכיר לך את רעיון המחצית של שרון מימר, מה הוא אמר? הוא לא רוצים לספוג את השני. אנסה עכשיו עודף אחרי הכדור הזה, חסן איתו, הנה ההגבעה, זה מסוכן, ואוסי נג'ידה פעם נוספת מונע כאן שער. היחידה מאוחרת שלו. רועי לוי כמעט כובש בהופעת הבכורה שלו בליגת הבורסה לניירות ערך. קוגבניה מאבד את הכדור, ירדן אחרי. הוא כועס, ראית, הוא עושה ביד, הוא לא... אני יכול להבין אותו, הוא באמת משחק טוב של רועי זיקרי.
והנה הנגיחה שוב לידיים של אוסטין אג'ידה. רננה קבוצה רועי לוי, רועי לוי, הנה הגבעה, וזה עדיין לא הסתיים. ירדן כהן לא מגיע לאף אחד שלובש אדום, אבל יאיה קונה משתלט, שלוש דקות של תוספת זמן. נימני, זאת ההגבעה, וכן, לא, ירדן כהן שם נוגח, זה יואב תומר שנוגח מעל השאר. הוא שם לעשות תנועה כל המשחק בשביל לא להתקרר. איזה קשה זה לשוער. קדימה של גנם, אבל עכשיו אנסה, אנסה מהיר, אנסה בתוך הרחבה לבד, בועט, חלש. אבל זו דוגמה למה מי יעשה את המהלך. בן בנימין עושה אותו, והנה נע, הוא מסתבך, אבל הוא יוצא וזה טוב. עמית כהן, איזה שטח, אבל הוא מאבד. יציאה טובה של רננה. שבע שתיים בניסיונות הפקעה. אני לא חושב שהנתון הזה בא לידי ביטוי על קר הדשא, כי באמת אסף צור כמעט ולא לא זינק. והנה דסה מאבד. הוא מקבל בחזרה. ועכשיו גנם. הכדור שלו עולה גבוה, ורעננה עם ניסיון טוב. לא מדויק. שעה רביעי עונה בטדי לביתה ירושלים, ו הנה התגובה של רעננה, לפחות היא מנסה. מייגנר מתערב, קייס גנם, אולי עכשיו רעננה. מה אתה אומר? נראה אולי משהו באדום? מסוכן? הנה זה בא! הנה זה בא! הכדור מתגלגל! ככה לא מבקיעים! איזה מצב ל... היה אפשר אולי ללכת עם החיצון או על ביתה יותר עוצמתית. טעות שם במרכז ההגנה של ביתר, דסה לא מנצל את זה וחבל. חוגג בלחץ, ראינו אותו ביציע ורואים עכשיו את הכדור שעולה גבוה, אבל רעננה אומרת אנחנו כאן. כן, 16 כדור הקרן יעלה, לא ממש יעלה, ובכל זאת, הכדור חומק החוצה. עוד עכשיו, שחקן כנף, יכול לשחק גם בקו ימין, גם בקו שמאל, טכני, בצורה בלתי רגילה, והוא פוטנציאל, למרות שהוא כבר לא כזה צעיר, פוטנציאל גדול מאוד, היה במכבי פתח תקווה, היה בהפועל רמת גן, גדל בנס ציונה. אני מאוד סקרן לראות את ההתפתחות של השחקן הזה. טוב, 23 זה עדיין סוג של צעיר. של צעיר. הנה כדור טוב! ניצן עודף, ועכשיו, עכשיו, ביתר מבינה ששום דבר לא סגור. רעננה עם ניצוצות של התקפה. ויש לה חמישה שחקנים בתוך הרחבה. הכדור הזה של מטאוס הולך חוצה. בהתחשב בפתיחת המחצית הטובה של מכבי חיפה. והנה אביחי עדין הוותיק התכוון להיכנס. עיבוד כדור של מכבי חיפה, אבל סגירה שעדיין לא מחלצת את הכדור מהשחקנים הנמרצים של רעננה. זהו אנסה. אנסה יכול להרים את הכדור, אבל הוא עושה את זה חזק מדי. שתי קבוצות ניצחו פעם אחת בלבד עד עכשיו בליגה הזאת. סקציה נס ציונה היא אחת מהן, ורעננה היא השנייה.
ועדיין קריית שמונה מתחת לשתיהן, והנה הזדמנות גדולה מאוד לכיבוש. יואב תומר משם היה צריך שש שערים, קצב, קהל, היה פה נהדר. בליגה השנייה דסה, עדיין דסה לאנסה, כדור טוב, תומר נוגע לפני ישראלי, זה לא נגמר ההתעופפות הזאת של הילדים הראשונים של ידין היו בכפר סבא. נכון. גמון ראורי, הנה החטיפה של ידין, אולי זה יפנה דסה למסירות כאלה לאנסה, איזה כדור, אנסה דואר כל הדרך, ברקמן על הדשא, אנסה מוסר, והנה 1-0. לא, האם הכדור עבר את הקו? זה מה שאנחנו רוצים לברר, והשופט אומר שכן, ואני חושב שהוא צודק. 1-0 להפועל רעננה, איזה יופי של גול. לא רוצה אפילו לראות את הדבר. האם נזקוף את זה לקייס גנם? האם זה גול עצמי? תכף נראה, אבל קורצקי יודע שזה 1-0. כמובן ש... חיימו עוד. הוא ייכנס לשער. גנם. איינשטיין. עוד איבוד כדור. אור דסה. יואב תומר. עדיין תומר. הוא הגזים, הגזים, הגזים. מי הקבוצה ש... גמון. רוצ'ט מסתנן, אבל אין שום בעיה לעידו לוי לעצור אותו. גנם מוריד את זה יפה מאוד לדסה. עדיין אור דסה. בצד שמאל נמצא אנסה, הכדור אליו. אנסה נכנס לרחבה, מרים ראש, בועט. לא מוצא את המסגרת, אבל תראה... שלושה שחקנים שלו. שלושה חיכים. קל יהיה לה. הנה הגבעה. בן בנימין ראשון. ועכשיו איבוד כדור. ואנסה יכול ללכת כל הדרך עד הסוף. אנסה עם הכדור. עכשיו רוחב, עכשיו רוחב. תומר לבד מחכה למסירה. הנה אנסה מוסר. וחזרה מצוינת של מחמוד יוסף שמרחיק. זה לא נגמר. דסה חייב להפקיע. והצלה גדולה של ישראלי, זה עדיין בתחומי המגרש. גנם, גם זה לא נכנס. הנה הקרן שעולה. ו... תאוס מנסה להגיע אל הכדור, גם מצליח. הנה המסירה לאנסה. אנסה בועט! חיפש את החיבורים הרחוקים. ומצא קרן. עכשיו החברים שלו מצטרפים, פדידה ואפריאט. הכדור לעבר אפריאט. מצליח להוריד. הרעננה יוצאת מזה בשלום. נימני שולח את זה לאנסה. אנסה מתגבר על ברקמן. איזה יופי של מהלך של יוג'ין אנסה. אבל למה הוא ממהר לבעוט? תן לדסה, תעשה דאבל פאס, משהו. Any place. נאוטיקה סייל, קולקציית סתיו חורף החדשה של נאוטיקה, עכשיו בהנחה. עזריאלי, מכללה אקדמית להנדסה, לומדים הנדסה באווירה ירושלמית, חדש, מעונו סטודנטי. את הזמן, כדור חוץ לזכות הפועל רעננה. נגד בני יהודה הם ספגו דקה 90, אולי היום הם יפקיעו דקה 90. אנסה! בוא תהיה קרן. זאת תהיה קרן. בלטקסה. סוף אתה מפסיק לו מוכב שלא מחזיר אותו את הכדור. נימני לחימור במרכז, נבלם אצל מורי, שנבלם אצל בנימין. עכשיו ירדן כהן מצד שמאל. תומר מבקש, הוא מקבל את הכדור, זה יכול להיות מסוכן עבור רעננה, הנה מסירת הרוחב, אנסה! 1-0 הפועל רעננה, האם אנסה לא היה בנבדל? מיד זה ייבדק, בכל אופן,
1-0 לרעננה. קורצקי נראה לי שקט מדי, האם הוא גם חושב שהיה כאן אופסייד? מיד נדע. בכל מקרה, יציאה נהדרת למתפרצת של הפועל רעננה. היה ברור שזה מה שרעננה תחפש בחוף המשחק. היא צריכה סגרה טוב בהגנה, לא כסרגה שעה, זה כדור נהדר, סגירה לא מספיק טובה. הזווית הזאת, קישוקר על אופיר מזרחי ובן בנימין על סקו טורי, אלה שני הקשרים היחידים שיש לרעננה. השלישי של נס ציון הופך להיות חופשי, תראה אותו בעיגול האמצע, לילאי לבד. אם נס ציון הידו, אופיר מזרחי יקבל את שוקר, תן ללילאי, טורי תקבל את בן בנימין, תן ללילאי, תנו לאלבני לנהל את המשחק, נס ציון יש להם סיכוי. הוא איש המפתח שלהם. אנצה, אנצה ועמית כהן נותן לו כדור מצוין, תראו את יוג'ין אנצה, יכול להגיע למצב של ביתה, זה מסוכן, אנצה, אנצה בועט, ומי יכניס את זה? אוי אוי אוי, עידן שרש מונע שם, ועכשיו קלאפר מונע אותו, והסקציה צריכה, מה זה צריכה? עוד את המשחק הזה בגדול. פחות לזרוק, יותר להעלות שחקן אל המגרש. זה בשפת המאמנים, זרוק את הקלאפ, אתה יודע, למרכז ה... הבנתי. מגרש. רוב שהם פחדים, אתה יודע, להפסיד, אז הם זורקים. כן. שגר. אני מת לדעת מי אחראי לטרמינולוגיה בקורסי המאמנים של ההתאחדות לכדורגל. רגע, שמעתי שיש מאומה, יש יותר מדי קופצים ורוצים בקורס הפרו, ואין מספיק מקומות לכולם. קודם כל זה יפה. יש גם קופצים בכל קורס שהוא. בכדורגל, הרבה חבר'ה צעירים, משתחררים מהצבא, רוצים לעבוד עם בני נוער, לא כולם יכולים... לא נדבר על קורס הפרו, עזוב, אני לא מדבר עוד על דברים מעבר לזה. אותו דבר. אבל בואו נדבר רגע עם עמית כהן עכשיו, שנותן את הכדור לקארם הרשיד, יש לו את שמאל, אין לו זווית נוחה לביתה, שוקר, הולך על ביתה לשער, גלאזר, עודף את זה לקרם, הייתי בטוח שגלאזר... עוד חלה של סקציה נס ציונה. זה מדהים, כי אם היא לא תיקח נקודות מול יריבות שלה בתחתית, היא בסופו של דבר תגשים את הנבואה ותרד ליגה. תאוס, ישיר את זה למרכז, איזו טעות! זה חייב להיות הראשון, והיא דולה מבו את זה לשמיים! עוד אחת! שפול, אני לא מדויקת במשחק ההתקפה שלה. דיוויינה, כדור מסוכן, גלאזר מגיע, זה עוד לא נגמר בכדור הזה. לא מגיע בסופו של דבר מירדן כהן לכתובת. לא, זה היה יואב תומר, ירדן כהן הוא כאן. יואב תומר נזכר. נכון. הוא צריך לקחת רק כאן שער בכדור. ירדן כהן. אולי עכשיו השער הראשון במשחק הזה. חלומות בהקיץ. אני מחריב יותר ביטחון, יש לו טכניקה כבר מאוד. הוא צריך לשחק בקישור מתחת לחלוץ, להרגיע את המשחק של הקבוצה, ולא קצת. זו דעתי. הייתה לו עונה שעברה, הייתה עונה מצוינת, והעונה הזו הוא כרגע מסתפק בשלושה בישולים. על פי מצבה של מכבי נתניה זה מאוד מאוד חשוב. הנה דסה, חייב להעיף מבט ימינה. חיכה תומר למסירה, עכשיו תומר לקבל את זה באיחור, מה? מה יעשה יואב תומר? וואו, מנסה להפתיע, זה כדור קשה, אבס בקרן. כדור, נוריה טובה, נוריה טובה. היה בוקר במסגרת תפקידו, בטורניר, רגע, חייס גנר, עם הביתה! חד אבל לא מדויק. זה היה בוקר. כמה זיקות חוץ וכמה כדורים בחוץ. בוא לא ניתן הצעות כאלה, זה לא נעים לדעת. לא נעים לדעת? אוקיי, בסדר. תאמין, אנחנו משקרים את עצמנו. אנחנו משקרים את עצמנו, אנחנו שקרנים. ואני הייתי מאמן, הייתי רואה את זה, אתם שקרנים. דיוויינה על שון קלימקן, הפועל רעננה, קצת יותר מאופסת בדקות האחרונות. בנימין. רבי עוזב את העמדה שלו, כדור טוב, גנם חייב לקבל עזרה,
ולשחרר כדור. ירדן כהן מעלה את זה, והנה בן סביר, הכדור הזה יוצא לקרן, זה היה חייב להסתיים. הזמינו חבית צבע חדשה קטנטונית לתקן את הסריטה על המשקוף. אני ניבלתי, חשבתי שאולי אני לא רואה טוב. האמת שכמה אני ניבלתי. כן, ניסיונות הבקעה בעירבון מוגבל, 9-2 למכבי נתניה. ג'ין אנסה מחכה בתוך הרחבה, גם קייס גאנם, זהו דיוויינה, ועכשיו גאנם שבועט! והכדור הזה יהיה כדור של דני עמוס. מה שמעניין מכבי נתניה בגיים האלה זה לגמור את המשחק, גם ב-1-0, לשמור על התוצאה הזאת. דיוויינה ליוג'ין אנסה. דיוויינה זה כמו שאמרתי קודם. זה מכלל, סתם טוב שלו. לינקין גם הילד הזה מפתיע לתודה. בחור צעיר שלנו כבר בן 20. והנה ההזדמנות, זה השוויון. שמע, זה קהת מגיע מהרחוק, והאם הייתה שם מגיעת יד? קהת אומר שכן. לליאן היה קשה לראות את זה, ואני מניח שהדבר הזה ייבדק ממש עכשיו. גם לנו היה קשה לראות את זה. באמצעות עבר. מכאן היה קשה מאוד לראות את זה. זה היה בוויק סייד של המצלמה, שלמה. כן. מהצד הרחוק. בן בנימין, הפועל רעננה רוצה את שער השוויון. היא לא רוצה להתעקע הערב במקום האחרון בטבלת הליגה. יוג'ין אנסה. יוג'ין אנסה. אנסה מוסר טוב, עכשיו הרשית מעל השער. פעל אחת ובעד בשמאל, עכשיו בימין. שמות. רננה רוצה את הגול, אבל אלמוג כהן לא מוותר בקלות. קם לו יוג'ין אנסה, והנה ההזדמנות. עידן שמש בתוך הרחבה, זהו קרם הרשית שבועט. והכדור הזה יוצא לחוץ. ממש קרוב. רננה את שני השמאליים בהרכב של מנחם קורצקי. מה הם מתכננים יחד? ירדן כהן מקביע. סתם פיניש עכשיו, עם דיוויינה שמרוויח את הכדור ונותן אותו לבן בנימין הקפטן. שחקן הכי טוב במגרש. של הפועל רעננה. נימני, יש לו זמן לתכנן הגבעה מדויקת. נימני מחכה יותר מדי זמן. והנה דיוויינה. הכדור הזה עולה, ועולה מדי. נאמר על זה עולה עולה. עולה עולה יורד. כן. לימקין. חוזז. תמודו את בנימין. ועכשיו גם אם מסתמן שהוא רוצה את הכדור. אבל בינתיים ההגנה של מכבי תל אביב, הקו האחורי ועוד שלושה קשרים מסתדרים. עכשיו זה מגיע לקייס גאנם שמסתובב ובועט. וזה עולה גבוה, אבל נוגע בשחקן של מכבי לו, ומכבי תל אביב פותחת את המחצית השנייה עם אופואדו האחרונית לעברו של טיבי. כובש השער היחיד במשחק הזה, צ'יקו אופואדו, בדקה העשירית של המשחק. יואב תומר. רעננה מגיע למצב טוב, אבל טננבאום טוב. התקפה נהדרת, אבל כדור של בן סביר הגיע אל הרחבה, עכשיו ניחה. שיקול נהדר של דאסה, מיכה לא במשחק מספיק טוב היום, גם במקרה הזה הפעולה שלו איטית. דאסה בועט! טננבאום מונע את השער! או, אלה דקות שבהן רעננה מאיים. אותו גם חוזרים לשחקנים הפצועים, גולסה כבר משחק, צילי כבר שיחק, לרגע עכשיו רעננה עם כדור שפוגע במשקוף, וגנם שולח אותו לידיים של טננבאום. רגליים טריות, קלות ואגרסיביות מגולסה במרכז הסגל. הזכרתי את הפצועים של מכבי תל אביב שחזרו, צריך עוד לחזור אלירן עטר, צריך לחזור ניקוליץ', דור פרץ כמובן, שחקן מפתח במכבי תל אביב שיעדר תקופה ארוכה.
ובלי השחקנים האלה, או בלי חלק מהשחקנים האלה, עדיין מכבי תל אביב, בתום 8 מחזורים במקום הראשון, עם 3 נקודות יתרון, על פני היריבה הנצחית, או לא הנצחית, בשנים, בעשור האחרון, פועל באר שבע. אור דסה, עידו לוי, דסה, לא מדייק, מניחה לו, דסה, ברסקי לא מצליח לבלום אותו, שולח את גנם, גנם בועט גבוה, לא מדויק, מצטיין, ועומר אצילי אמור להיות האקס פקטור עכשיו במשחק של מכבי תל אביב, שנראית לא טוב. אולי מילה טובה גם על הבחור הזה עם הכדור, שבהופעת הבחורה שלו, שון גלימקין, בהופעת הבחורה בהרכב הראשון של הפועל רעננה, לא רע. כן, לחלוטין, יש לו שם חלק בשער בסיבוב הגדול של אפואלו יחד עם מטאוס. לכל ההגנה יש חלק בסיבוב הזה. אבל בסך הכל בהחלט עושה עבודה טובה. צריך להתחשב, בכל זאת. מדובר בילד בן 20 שעלה מהנוער, נשאר למשחק מול האלופה מכבי תל אביב. יואב תומר, אל האגף. עכשיו יוג'ין אמסה מחכה לכדור הזה. זה מגיע לקייס גנם, שבועט, וזה יהיה כדור קרן של רעננה. מלבד הצילי, כל השחקנים של מכבי תל אביב נמצאים בתוך הרחבה. והכדור הזה לא היה כל כך קרוב. לא היה... צור. שני שחקני קו אחורי שיש למכבי תל אביב בסגל המשחק היום, עם המגן השמאלי אופיר דוידזאדה והבלם שחר פיבה. אבל איך אפשר להחליף קו אחורי כזה מוצלח? איך? גנן, קייס גנן בועט, זה כדור שיכניע את טננבאום. אתה עושה צחוק.